ליאת עזרה לך לשנות את החיים? בא לי לבכות. חד משמעית, כן. התחברתי חזרה למי שאני רוצה להיות. יש לי את הערך העצמי חזרה. באמת, זה מעלה לי דמעות, כי היא כל כך מדהימה, וכל הכבוד לה שהיא עושה את הדבר הזה. את יודעת מה קורה עכשיו? נשאר השיר? כן. יאללה. זה נקרא Just to walk barefoot with you. I've been around the world, darling. אז שמי דניאלה חביב, ואני נשואה לאור, ויש לי 3 ילדים מדהימים. אוקיי, אז אני הייתי בשלב בחיים שלי ששחיתי בתוך האימהות, והיו לי המון דברים שהייתי עסוקה בהם, של היום-יום, של משפחה ובית וילדים, וזה לא אפשר לי לעסוק במשהו שהוא מאוד ממלא אותי וחשוב לי, וגורם לי לאושר ותחושה של משמעות פנימית כזאת של למצות את הבן אדם שאני. ואצלי זה השירים והמוזיקה. אני מגיל צעיר כתבתי שירים ולחנתי, ויש לי מחברת של שירים שפשוט הייתה שם בתוך המגירה, ולא שיתפתי עם אף אחד. מדי פעם עם חברים, משפחה, ווואו, איזה כישרון ואיזה יופי, ולמה את לא עושה עם זה שום דבר. אחרי שפגשתי את אור, התחלתי להביא ילדים ומשפחה, ונכנסתי לפחות איזה 10 שנים של פשוט מאוד להיות סביב הילדים וסביב מה שהם צריכים, ושמתי את עצמי בצד, ואת השירים ממש לעתים רחוקות. הוצאתי את הגיטרה כדי לנגן, כי פשוט לא היה לי את השקט, את המקום הזה שלי שיכולתי ליצור ולנגן. זאת החמצה גדולה, כי באמת הילדים כשהם גדלים, הם מקבלים את הדמות של האימא, וזה מה שמשפיע עליהם הכי הרבה בחיים. אימא קבויה, אימא עצבנית, ופחות מישהי באמת. ככל ששנים עוברות, ככה מתחילים ליצור עוד ועוד סיבות, ולחשוב על עוד ועוד סיבות של לא להגשים את החלום הזה, ולא ללכת עד הסוף עם זה, ולהיות איזה רוקסטאר או לא יודעת מה, כאילו. זה בסדר, לוותר. אני חושבת שיום אחד פשוט החלטתי שזהו, כאילו אני חייבת לטפל בעצמי. אמרתי, טוב, אני חייבת משהו. זה היה די במזל. פשוט ראיתי איזה פרסומת, אמרתי, טוב, אני מתחברת למה שהיא אומרת, זה יכול להיות משהו שממש יעזור לי. היא נשמעה לי אחלה בן אדם. אז הניצוץ חוזר לעיניים, כאשר אני פוגשת את ליאת. אני עושה את הקורס שלה, שבו היא בעצם מלמדת אותי כלים לשחרר את כל הדברים שבעצם חוסמים אותי ועוצרים אותי מלעשות משהו שנהיה בעצם כזה מפחיד. הרעיון שבעצם כל מה שיש סביבנו זה אנרגיה. מה שבעצם שולט באנרגיה הזאת זה המודעות שלנו. אנחנו בעצם מונעים דרך המחשבות שלנו, וככל שאנחנו נאמן את הפנימיות שלנו ואת המחשבות שלנו ואת כל מה שקורה לנו בתת מודע ומודע, לעבוד לטובתנו. יש כמה חוקים, כמו חוק ההתבטלות למשל, שזה אחד הדברים החזקים שמאוד השפיעו עליי. זה בעצם אומר לשחרר מהרעיון הזה שמה שאנחנו רוצים להשיג זה משהו מסוים, ולדעת שכשאנחנו בעצם הולכים לכיוון הזה, יכול להיות שמה שנגיע אליו זה לא בדיוק מה שרצינו מלכתחילה, אלא משהו אחר לגמרי שהוא עוד יותר טוב ממה שרצינו. זה אינסופי. כל אחת שמשתתפת בקורס היא עוברת איזשהו מסע, לעצום עיניים, להיכנס פנימה ולשאול את עצמנו שאלות, ליצור תוכנית של פעולות פרקטיות ממש. 1, 2, 3, 4, 5 דברים להגיע למטרות. ליאת היא מתחברת לכל אחת. עד כדי כך שזה כל כך חשוב לה שאנחנו נגשים. זה האושר שלה לראות אותנו מצליחות. אחד הדברים שבעצם ליאת עזרה לי לעשות זה פשוט להשתמש בחוק ההתבטלות, לשים את הפחדים בצד, להוציא את השירים מהמגירה, לעשות איזושהי פריצת דרך עם המוזיקה,
יום אחד ראיתי עוד פעם בפייסבוק איזה מודעה, אולי תוכלו לזכות בסינגל מתנה, ובחיים לא הייתי לוחצת על הכפתור הזה בעבר, אבל בזכות ליאת עשיתי את זה. וממש יום אחרי זה קיבלתי טלפון ממפיק מדהים בשם רובי ראובני, ומאז אני מגשימה את החלום שלי, מקליטה את השירים, הוציאה אותם החוצה, עשיתי את ההופעת בכורה, היה מדהים. קודם כל חשוב לי לציין שליאת הגיעה להופעת בכורה, והקדשתי לשיר של בוב דילן. היא שאלה אותי פעם מה החלום שלי, ואמרתי לה שאני רוצה להיות בוב דילן הבת. יש השראה בבית עכשיו. שווה להגשים את החלומות, שווה לנסות, יש עולם ומלואו של דברים מדהימים שם. כל המסע הזה אני עושה יחד עם בעלי, הוא עוזר לי לצידי תמיד. מה שהכי משמח אותי זה כשאני פוגשת אנשים, הם שואלים אותי מה את עושה. ואני אומרת להם, אני יוצרת, זמרת, כותבת שירים, ואני מורה באנגלית. Just to be barefoot with you. מי שמתלבט לוותר על החלום, אז זה כמו אור שקבע. תחשבו, חדר חשוך, ומה יכול להיות בחדר הזה אם הייתם מדליקים רק את הנר הזה הקטן שיש לכם. חשוב להגשים את החלומות. חשוב מאוד.